או פטירת איזה אדם, שלא ידוע הפטירה שלו. לא יודע, אני לא מתערב. מה שאתה רוצה. אז אם... מה? אם אדם לא יודע פטירת איזה אדם, או פטירת אביו וכדומה, אז מה עליו לעשות? ייקח את יום פטירת משה רבנו עליו השלום. למה? כיוון, זה מי שכתב את זה, יש הרב חידה, תראה בהרבה מקומות, מביא בעיקר בברכי יוסף, מהרי זיין, בתשובותיו. הוא היה, הריץ אותו מאוד. מי זה היה מהרי זיין? הוא היה רב גדול במצרים, קראו לו חכם ישועה שבאבו. היום משפחת שבאבו שיש בצפת, הם צאצאים של אותו קדוש. הוא היה תמיד חכם גאון. הוא היה בזמן מרה. אפילו היו כמה שאלות שהתעוררו אז, והוא הלך למרן לשאול אותו. הוא מצטט, יש לנו הרבה ציטוטים מפיו, הוא ומרי סוזן גם. שניהם היו באותו דור, והיו שואלים את מרן בכל דבר, מה לעשות? אז הוא כתב, שכמה שנשמת משה רבנו, נשמה כוללת של כל ישראל, כמו שבעזרת השם נבאר תכף, אז... יום פטירתו זה יום מתאים לכל הנשמות כולם, של כל עם ישראל. עכשיו, איך זה מתחיל, מאיפה זה בא? במקור צריכים לדעת, כך כתב הזוהר, אדם הראשון הוא היה צריך להיות משה רבנו בעצמו. והזוהר הביא את זה בסוד הפסוק באיוב, מה שמו ומה שם בנו כי תדע. אומר רבי שמעון בר יוחאי עליו השלום, זכותו תגן עלינו. אומר, מה שמו? ממה שין משה. מה שמו? ומה שם בנו? אז מה שמו מדבר על אדם הראשון. הוא אומר, מה שמו? ומה? זה 45. ואדם גמתי 45. ומה שם בנו? הוא אומר, זה משה רבנו. נקרא הבן של אדם הראשון. כי תדע, הוא אומר, תתבונן ותבין מה אני אומר לך. ואיוב, זה כולו סודות, כל סודות התורה בנויות על הספר איוב. כל העניינים, גם מה קורה עם האדם אחר פטירתו, מה קורה בעולם הזה, מה קורה בעולם הבא, הדין, המשפט, הכל, כל אשר לכל. אז בא רבנו הארי והתחיל לבאר את הדברים. הזוהר כותב ששמת משה, הייתה שקולה כנגד 60 ריבו ישראל. הרי כמה היו יצאו ממצרים? 600 אלף. ככה פסוק אומר, כ-600 אלף איש הגברים לבד מטף. אז היו 600 אלף. ערב רב זה משהו אחר, הם לא בקריטריון הזה. הם שייכים, אתם יודעים, לשאר המפלגות, לא בקריטריון שלנו. אז הזוהר שם אומר, שנברא האדם הראשון, נבראו בו כל נשמות באי העולם. ונשמת אדם הראשון, נשמה כוללת כולם, ויש בה, איך היא נחלקת, ל-600 אלף קבוצות של נשמות, שזה נקרא נשמות כלליות. מה פירוש? נשמה זה דבר רוחני, זה אור. אני לא יכול להגיד, לדמות את זה לאיזה חפץ, לרהיט, או לאיזה כלי. לא, נשמה זה אור. אז כמו שיש אור אחד, אני אדליק אבוקה ענקית שהיא שווה 1,000 נרות, 1,000 וט. ויש מנורה שהיא 100, ויש מנורה שהיא 500, יש 50, יש 20. כך זה בנשמות. ומה זה אומר? זה אומר כמה הוא גדול בתורה. ככל שהוא גדול יותר בתורה, הוא כולל יותר נשמות שהם צריכים אליו. אגב בעצמך, רבנו חמד זכאי, היה רב של כל עם ישראל, כולם היו לומדים את זאת תורה, אז הוא נקרא נשמה כוללת, וכן על זה הדרך, תיקח תנאים, אמוראים, ועוד. ועוד כל מיני אנשים גדולים, לא. כן, כן. אז אלה כולם יקראו נשמות כלליות. אבל כמה זה נשמה כללית?
יכולה להיות נשמה אחת, יש בה 600,000 נשמות. יענו חבילה שלמה של 600,000 נשמות. והם היו הנשמות שיצאו מדור המדבר. עכשיו מובן הפסוק, אתה קורא את הפסוק, אתה לא מבין. בפרשת בו, ביום הזה יצאו כל צבאות השם מארץ מצרים. מה זה כל צבאות השם מארץ מצרים? ואנחנו איפה? ולמה בהגדה של פסח אתה אומר לי? ואפילו כולם חכמים, אנחנו יודעים את התורה וכולי, עדיין. ואומר עוד, ואילו לא הוציא הקדוש ברוך הוא את אבותינו ממצרים, עדיין אנחנו ובנינו ובני בנינו שעובדים היום פה במצרים. מה פשט? מה הרעיון כאן? הרעיון שהנשמות היו שבויות בידי המצרים. מצרים שלטה עלינו. אז גם מבחינת רוח, לא רק מבחינת גוף, גם נפש. אז והקדוש ברוך הוא בא וירד למצרים והוציא אותם בכוח. הוא הוציא. הוציא אחר השם אלוהיך ממצרים. ואתה אומר, אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים, אני אדוני אלוהיכם. הפסוק כך אומר. זאת אומרת, גם אני וגם אתה היינו הנשמות שלנו שם במצרים. מה פירוש, איך הם היו? אלא היו 600,000, כל אחד מה600,000, הם לא היו סתם נשמות. הם נקראים דור דעה. כל אחד יש בו 600,000 איש. הם הנשמות שהיו בזמן משה ולמדו תורה מפי משה, הפכו להיות, אומר הזוהר אחר כך, מנהיגים של כל הדורות. כמו, תאמר, ניקח את מרן רבי יוסף קארו. הוא היה אחד מהם, והיה לו 600,000, למדו אחר כך אצלו או אצלו אישית, או למדו מתורתו. כמו תיקח, אחרי זה הרמה מפנו, תיקח הגאון מווילנה, רבי יונתן אייפשיץ. וכן על זה הדרך, כל גדול בישראל ששמו הלך מסוף העולם ועד סופו. ורבים וגדולים למדו תורה מפיו או מספריו, הוא היה אחד מה600,000 הכללים. ובתוכו יש 600,000 פרטיים. עכשיו יש עוד עניין, לא רוצה להיכנס לזה, אבל רק הערה קטנה, שאחד שהוא לא עשה את כל זה, הוא לא מילא את ה600,000, נגיד מילא 500,000, 550,000. הוא יבוא בגלגול עוד פעם, בשביל להשלים את המספר 600,000. כי הוא לא יכול לעלות למקומו, כי הוא נשלח שליח. וזה משה רבנו אותו דבר. הוא בא לעולם להעמיד את כל הנשמות של ישראל. אלא מה? מאז שיתרו נתן לו את העצה ומה אמר לו יתרו, פעם הבאה, תבוא שבוע הבא. בוא הנה, תשמע לי. תגיד לו שבוע שבוע הבא. לא כל אחד אתה צריך להפריע לי פה. יש השבוע הבא יקרא, השבוע הבא צו, צו 8 ניתן לו. אז בסדר? אתם איתי עכשיו? אז אלה הנשמות, ככה הם הולכים, ככה זה הולך. זה נשמה כוללת. ויש להם 60 ריבו נשמות. ולכל אחד מהם יש 60 ריבו. עכשיו, כל אחד מהם יש 60 ריבו. מה קורה אחר כך? אחר כך יכול להיות שאלה מה-60 ריבו, הפרטיים, לא הכלליים. הפרטיים, הם יכולים להיות גם כן בתוכם 60 ריבו, עד 60 ריבו. אבל יכול להיות פחות. יכול להיות פחות, יכול להיות יותר. אבל ה-60 ריבו של משה רבן, הם צריכים להיות כפול 600,000. אין זה, אין פה זה. זה טוב, זה לשמור עליך. שלא תישן, זה טוב, זה טוב. ברוך הוא, ברוך שמו, ברוך זכרו לעולם ועד. אז עכשיו בואו, אז זה הסוד, הכל בנוי בפסוק אחד. ואני רק טעיתי טעות אחת, אולי יותר, אני לא יודע. אבל הפסוק בקהלת, לא באיוב. בקהלת, בפרק ו', שם הוא אומר, מה שמו, מה שם בנו, כי תדע, שלמה המלך וחוכמתו, ידע את זה. ואז במדרש אמר, והוא ממשיך הפסוק ונודע, אשר הוא אדם.
מה זה ונודע שהוא אדם? על מי הוא מדבר פה? שואל המדרש. אומר, עד שהאדם הראשון מוטל גולם, הרי ביום שישי הוא נברא, נכון? הוא היה מוטל גולם על הארץ, עשה אותו הקדוש ברוך הוא גולם לפני שנתן בו נשמה. הראה לו כל צדיק וצדיק שעתיד לעמוד ממנו. ומשיך המדרש ואומר, יש תלוי בראשו של אדם, יש תלוי בשערותיו של אדם. יש תלוי היה במצחו. שם היית איתי? יופי, מצוין. ויש תלוי בעיניו. ויש, הוא אומר, יש תלוי בחותמו. יש בפיו. יש בזה סודות כמובן. תבין מה היה פה. למשל, הגמרא אומרת על שאול, שהיה גבוה משכמו ומעלה מכל העם, אז הגמרא אומרת שהוא היה תלוי, השכם שלו, זה היה של האדם הראשון, היופי של האדם הראשון. וכן, יש לנו את שמשון, גיבור היה, זה הגבורה של האדם הראשון. כל מי שהצטיין באיזה מידה מסוימת, ודווקא על אבשלום, אבשלום נתלה בשערו, גם כן, היה השיער של האדם הראשון. אז כל אחד איפה הוא היה באדם הראשון, שם היה זה. אגב, יש כבנו הערים מאוד מעניין. הוא אומר, מוצאי שבת, כשאתה לוקח את הבשמים ומשפשף, תיקח הדס, אבל לא סתם בשמים, הדס. ותריח, אתה תרגיש איזה עבר שלך, לפעמים הוא מרגיש את זה באוזניים, לפעמים בעיניים, לפעמים בצוואר, לפעמים בידיים, לפעמים בחזה, לפעמים בכל הגוף. שמה הנשמה שלך הייתה בשבת. אז היא נהנית מאותו מקום שאתה נהנה, שהגוף מרגיש את הריח הבשמים של מוצאי שבת. אז יש בזה עניין לדעת מה נפקה מינה. כמו שיש אדם שהוא בא בגלל שאיזה עבר הוא פגם באותו עבר, אז הוא צריך לתקן אותו עבר. אותו דבר כותב רבנו ארי, תראה, יש אדם שלומד, יש לו מתענע. זה בגלל שהגב שלו, הוא צריך לתקן את הגב. זה מקרה גב. יש כל הזמן מצמת בעיניים, עושה ככה וככה וככה. ויש עם האצבעות, עושה לך ככה. וכל אחד, איפה הנשמה שלו, באיזה עבר, אז הוא מזיז, הוא מניע אותה בשעת לימוד התורה. יותר מכל העברים. כי יש לו שייכות לאותו עבר. טוב, בואו ננכנס, זה נושא בפני עצמו, אבל... וזה אמר לו הקדוש ברוך הוא לאיוב, איפה היית ביוסדי ארץ? מה זה איפה היית? אומרת הגמרא, אמר לו הקדוש ברוך הוא לאיוב, איפה שלך, איפה זה השורש של הנשמה שלך, איפה הייתה תלויה באדם הראשון, באיזה עבר שלו? אתה לא יודע איפה היית ואתה מתווכח איתי? הוא אמר לו, נערכה יחד, בוא נתווכח, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, למה עשית לי מה שעשית? אז אומר לו הקדוש ברוך הוא, מה אתה רוצה לדע, חקר אלוה, תדע. מה אתה, מי יכול לצאת ראש, להתווכח עם הקדוש ברוך הוא חס ושלום, מה אנחנו, מה חיינו. אז אם כן, זה הסוד. אז בא רבנו אריה, בוא נעשה סדר כעת. בא רבנו אריה ואומר, תדע, שכשנברא האדם הראשון, זה לא רק הוא נברא, זה טעות. כולנו נבראנו. וכן, הוא אכל מעץ הדעת, כולנו טעמנו מעץ הדעת. כולנו היינו שם. זה מה שהמדרש אמר, שקראתי בהתחלה, שכולם היו, יש תלויים בשערו, יש תלויים בראשו, יש בחותמו, יש במצחו, יש בידה, ברגלה וכולם. אתה יכול לספור מאות של מקומות באדם הראשון שכולם היו בתוכו. ואז אותם החלקים, כשהוא חטא ואכל מעץ הדעת, נפגמו. היו איזה נשמות שלא נפגמו. שהם, איך לא נפגמו? שנייה לפני שהוא טעם מעץ הדעת, הם פרחו ממנו. ברגע שהם פרחו ממנו, אלו נשקעים נשמות חדשות, הם עתידות לבוא. אחד במשיח עצמו, שהוא לא נפגמה נשמתו, וכל היתר אנחנו נוליד אותם אחרי בו המשיח. זאת אומרת, כל אחד יחזור לבן נעוריו ויביא ילדים, ויהיה לו, יעשה, שמה היא מחכה לזה.
אתה עושה ברית מילה ובר מצווה, לא ככה אמר הפסוק. אמר הפסוק, נו תזכיר לי את הפסוק, יש שם עובדי אדוני ישובונו באו ציון בעינה, ושמחת עולם על ראשם, ששון ושמחה ישיגו ונעשו יגו והנחה. אומרים המפרשים שאחרי שיבוא משיח, כולנו נהיה כל הזמן שמחים. ומה יהיה? ששון זה מילה, נכון? ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ויקר, ששון זו מילה. אז כל יום אדם יהיה עסוק, יהיה לך שמחות בלי סוף. בבוקר עושים ברית מילה, מיד אחרי התפילה. אחרי זה יאללה רוץ, קדימה ללכת לעשות חתונה לבן שנולד לפני, אני יודע, 18 שנה, אולי 13 שנה. תלוי באיזה גיל התחתנו אז. ששון ושמחה ישיגו ונעשו יגו להנחה. אין מוות, אין אנחם אבלים, אין מתים, אין קבורה, אין כלום, כולם חיים לנצח. ואז יש כל הזמן, יוצא, כך כותב הגאון רבי יוסף חיים, יוצא שכל יום יהיה לכל אחד מאיתנו, יהיה לו בן שיעשה לו ברית, בן אחד של בר מצווה, בן אחד של חתונה, ואחר כך כמובן גם נכדים יש, זה כבר לא כאב ראש שלי ושלך, שלהם, של הילדים. אבל כך יהיה סדר העולם, העולם יהיה שונה ממה שהוא היום. אז אם כן, אלה הנשמות כולם היו בתוך אדם הראשון. כשהוא חטא, התפזרו הנשמות, לא כולם, חלקם, ואז אחר כך אותם השורשים, עד שבא משה רבנו עליו השלום, והקדוש ברוך הוא מינה אותו, לכן בהתחלה הוא מסרב. תסתכל בפרשת שמות, איזה ויכוח יש בינו לבין הקדוש ברוך הוא, והגמרא אומרת 8 ימים, הקדוש ברוך הוא מפציר בו, עד שכתוב, ויחרף השם במשה. כתוב. אז הוא אומר בהתחלה, שלח נביא תשלח, מי אני שאלך פרעה, הלו כבד פה, כבד לשון, ואומר לו מי שם פה לאדם, משכנע אותו, והוא ממשיך, למה? הוא אומר לו, אתה תיקח את כל המסע שאדם הראשון נסע לפני כן, אתה תבוא במקומו ואתה תמלא את כל ה... ולמה? כיוון שירדו הנשמות למצרים, למה ירדו למצרים? בגלל חטא מכירת יוסף. ברגע שהורידו את יוסף למצרים, ממילא גם הנשמות ירדו שם, ולמעשה זו הסיבה שיוסף ירד למצרים, לאסוף אותם. ולכן הוא גייר אותם. עכשיו זה הרבה סוגיות מתבהרות. מה קרה שיוסף פתאום הופך להיות מגייר אנשים, והם באים, רוצים ממנו אוכל, הוא אומר להם, אז תהיו נמולים. ואז הם הולכים לפרעה להתלונן, מה הוא אומר להם? אשר אמר לכם יוסף תעשו. ויוסף אומר להם, היי לכם זרע, וזרעתם את האדמה. הוא מרומז להם, תעשו ברית מילה, תקבלו אוכל. לא תעשו ברית מילה, אין אוכל. ככה היה. לא יועץ משפטי, לא בגץ, ולא היה שופטת, אף אחד פה לא קובע לי מה לעשות. יש הקדוש ברוך הוא, מינה את יוסף, הוא המשביר, והוא נותן לכולם. אז הוא נתן להם. הלכו לפרעה להתלונן, אמר להם, הלכו ליוסף, אשר אמר לכם תעשו. ואז יוסף מה? הוא יודע, אלה הנשמות היו פה מפוזרות מזמן חטא אדם הראשון. נמצאות בארץ טמאה, מצרים, הארץ הכי טמאה בעולם, נקראת ערוות הארץ. משם צריך להוציא וללקט את כל הנשמות. זו עבודה די קשה. עכשיו נפטר יוסף, בא משה רבנו, הקדוש ברוך הוא ממנה אותו. אז הוא בהתחלה לא רוצה. הוא לא רוצה את זה, אבל בסוף הוא קיבל. הוא קיבל, ולכן הוא עתיד להיות המנהיג שלנו לעתיד לבוא. עד כי יבוא שילה. מי זה שילה? מה אומרת? משה. תחבר יוד ולמד, יהיה מם. שילה יהיה משה. עד כי יבוא שילה זה משה. וכן אמר. מה המקום? מי הילדים של משה? לא הבנתי. ש? אתה שואל על אמא שלו, אתה שואל? עוד מעט היא תקום בתחיית המתים והיא תגיד לך למה.
מה אתה שואל אותי? תשאל אותה. בסדר? מתי קוראים את התיקון? הוא מקנה ממך. כן. בלילה, ביום רביעי בלילה. רביעי בלילה? חמישי זה כבר צאת. מוצאי שבעה באדר. אז אם כן, מכאן למדנו שזה המעלה שלו. בא הרמק ומגלה לנו עוד דבר, רבן משה קורדבירו בספרו פרדס רימונים, וכותב שנשמת משה רבנו עליו השלום מתפשטת בכל דור ודור שלו 60 ריבו. ולכן הגמרא אומרת, אין דור פחות מ-60 ריבו. מה פירוש אין דור פחות מ-60 ריבו? הרי יש מיליונים של אנשים. אלא מתוכם יש 60 ריבו סריה, ש-60 ריבו קבוצה שהיא שייכת למשה רבנו. והיא באה בכל דור ודור יבואו עוד 60 ריבו. וכולם יונקים ממנו. וזה אומר מהפסוק, ותוסף ללדת את אחי ואת האבל, זה רמז על משה רבנו. אז זה רמז על זה. אותו הדבר מרן רבי יוסף קארו בספרו מגיד משרים. שם הוא מעריך, בסופו יש שם פרק שלם שהוא מדבר על שיר השירים. דברים מדהימים מה שהוא כותב שם. שדברים שם. אז שם הוא אומר לו המלאך, שמה שאני הסברתי לך, הוא אומר למרן, תבין את מה שהזוהר אמר, שהביא הריקנטי בעניין משה ו-60 ריבו. משה, למה לא יעקב? אלו, מאיפה אנחנו באנו? אנחנו באנו מיעקב. מאברהם היה גם ישמעאל, אתה יודע מי אלה, רעם ובלד, ולהבדיל, ובא גם יצחק. מיצחק מה בא? בא עשיו, לא עליכם, כל האום, וכל הזה, ואחר כך באו יעקב. אז יעקב, משם באו ה-12 שבטים. מה העניין? אז הוא התחיל לבאר לו שם, שיעקב זה נכנס שם בגוף, שזה המקום של האחיזה שלו עם השכינה, עם הגוף. אבל משה רבנו זה כבר בחינת נשמה. לכן משה רבנו עלה למרום, בחייו עלה למרום. וזה המעלה של משה רבנו יותר מכל אלה, מכל הצדיקים, שהיו לפניו, זה מעלתו גדולה מאוד מאוד, ואי אפשר לתאר אותה, אין מילים לבאר את המעלה של משה רבנו עליו השלום, כמה הוא הגיע. הרב, ראינו שכתוב בגמרא בכמה מקומות, כן. אומר לו משה שפיר כמה. יפה. זה עוד דבר, זה פירושו שכל חכם וחכם מישראל, שמלמד תורה את ישראל, יש בו חלק מהנשמה של משה רבנו. וכן כל רב שהוא פוסק הלכות וכדומה, אז יש בו איזה חלק ממשה רבנו ממש. וזה העניין. הנה אני אקרא לכם דברי רבי יהושע שבאבו. הוא נולד במצרים, ואחר כך, מתי הוא נולד? בערך בשנת תף למד, כמה שנים עברו? 349 שנים, והוא נפטר בצפת בתף קוף. תף קוף זה יוצא 229 שנים. הוא נולד, נפטר בצפת. איפה הקבר שלו לא ידוע, זה נעלם, עם כל החורבן שהיה שם. והוא כתב, משאביו או אמו נפטרו, והוא לא יודע את יום פטירתם, יעשה להם יום זיכרון ביום שבעה באדר, מכיוון שנשמת משה רבנו עליו השלום, נשמה כוללת את כל נשמות ישראל. ולכן, הוא אומר זה, ואחר כך ניכנס בנדר עוד לגמרי המנהגים, האשכנזים בעיקר, נוהגים לעשות החברה הקדישה, עושים ביום הזה, עושים צום, ובמוצאי הצום הם עושים סעודה לכל אנשי החברה הקדישה כדי לעשות את המזכירים את גדלותו של משה רבנו עליו השלום. סליחה, מה? מי שנהג לעשות בעשרה בטבת? מה זה מי שנהג? מה זה עשרה בטבת? מי המציאו את זה? מה זה קשור ליום
ליום הזכרת הנשמות, זה לא, לא שייך. אין. זה... אתה יודע שבזמנו שאלו את החזון איש, ויש איגרת שלו, יש פסק שלו. כתב שאסור לעשות שום תאריך של קום, של שום דבר, להמציא דבר חדש. הוא קורא לזה זילות של היהדות והתורה. מה שהתורה קבעה לנו, איזה ימים בשנה, אם לחלילה לצום, אם לשמחות, וכן מה שחכמים באו ותקנו לנו. ואסור לנו להמציא דבר חדש, שאנחנו נמציא איזה יום שהוא זה. הנה כאן, מה זה יום הקדיש הכללי? מה קשור עשרה בטבת לנשמות של מתים? איפה זה כתוב? הנה פה הוא אומר לך הסיבה, והוא נותן לך נימוק. הנימוק הוא, כיוון שנשמת משה, כוללת נשמות כל ישראל. על זה אנחנו התכנסנו כאן היום, נכון? כן. התחיל, התחיל זה, כן, התעובר, כן, מה הוא רוצה? באיזה גיל מה? בגיל אפס. כן? כן, אני פשוט מחפש את התפילה שרבנו יוסף חיים כתב מי לנו גדול ממשה. והוא מתאר שם את המדרגות שמשה רבנו זכה, מה שאחרים לא הגיעו לשם. טוב, אז אם כן, יצא לנו עד כאן שהאדם הראשון נברא, היו בו כל הנשמות, אחר כך כשקרה מה שקרה, בא משה רבנו ומילא את מקומו, והוא כולל כל נשמות ישראל, ומשם זה. אני אקרא לכם קטע אחד, לדברי רבי אברהם אזולאי, שהוא כתב אותו יותר בצורה צחה ומובנת, פחות או יותר לכולם. יש לו בספרו חסד לאברהם, הוא כותב כך, דע כי כללות כל הנשמות הם 60 ריבו. זאת אומרת, אם אני אספור אותם באופן כללי בקבוצות, זה 60 ריבו קבוצות, 600 אלף קבוצות. והתורה שורש הנשמות של ישראל. ולכן יש כנגדה 60 ריבו פירושים. יוצא שלכל אחד ואחד מאיתנו יש לו את הפירוש ששייך לנשמה שלו. לכן גם תמצא שיש אדם שאוהב, דווקא אחד אוהב ללמוד רק גמרא, שני אוהב ללמוד הרבה משנה. האמת צריך ללמוד הכל, אבל אתה רואה שיש לו יותר עדיפות, העדפה. ואחד אוהב הלכה, השלישי אוהב מדרשים, רביעי אוהב מוסר, חמישי אוהב אגדות, וכן על זה הדרך. זה תלוי מאיפה הנשמה שלו באה, מאיזה שורש, מאיזה ענף בתורה, ולכן הוא מתעסק יותר בתורה בחלק ההוא שראוי לו. אבל בקבלה אנחנו לא אומרים את זה, אסור להגיד את זה. כיוון שבקבלה הוא לא יכול ללמוד קבלה, אלא אם כן הוא ישלים את החלקים שהוא צריך להשלים בפשט, בדרש, בסוד, זאת אומרת זה תלמוד, הלכה, משנה, והוא בקיא בכל הלכה וההלכה, הוא מקיים הכל, אז הוא יכול להיכנס לחלק של של הקבלה. הוא אומר, ולכן יש כנגדה 60 ריבו פירושים. משם התהווה שורש נשמה אחת מישראל. לעתיד לבוא, שמה מה הוא אומר? לעתיד לבוא. כל אחד ואחד מישראל יקרא וידע כל התורה, כל התורה. זאת אומרת, מבראשית עד לעיני כל ישראל, עם כל המצוות, כל התורה, הוא ידע אותה, הוא אומר, על ידי, איפה אני באתי רגע את המקום, כפי הפירוש המגיע לשורשו אשר על ידו נברא. וכך זה בגן עדן. בגן עדן כל אחד ואחד מקבל שם מורה פרטי שמלמד אותו את התורה כולה לפי הנשמה שלו. ואומנם יש נשמה שכוללת כמה וכמה פירושים. ראינו הרבה שהם התעסקו גם בפשט וגם בקבלה, או הגמרא בעצמה, אתה רואה לפעמים, מפרשת כמה פירושים או כמה תירוצים על אותה שאלה. זה מפני שהוא נשמה יותר כללית שיש בה הכל. מי היה שידע את השיא? משה רבנו. לכן הגמרא אומרת שאפילו מה שתלמיד ותיק עתיד לחדש, מה זה ותיק? שהוא
ידען, לא סתם אחד שממציא פירושים, אלא אחד שהוא ידען והוא מוסמך. זה ידע אותם משה רבנו עליו השלום בהר סיני, ומשם הוא קיבל את אותו, את אותו הפירוש שקיבל אותו ישר ממשה רבנו עליו השלום. אז נמצא שמשה רבנו ממשיך ואומר עוד דבר מאוד מעניין, אפילו בזמן הזה הוא אומר, נשמת משה רבנו עליו השלום מתפשטת בתוך הנשמות שלנו, ומאירה בהם. וכל סוד התורה מה שאנחנו לומדים זה מכוח הנשמה של משה רבנו, שלפי ההתפעלות שאתה תתפעל, לפי ההתעוררות שתתעורר, כך נשמת משה רבנו תאיר בך ואתה תבין. אז עכשיו זה מה שהוא שאל, משה שפירך אמרת, זה מובן. זאת אומרת, כשאדם לומד, והוא רואה פתאום נפתח לו מעיין החוכמה, ופתאום הוא רואה שמשהו לא הבין, הוא מתחיל להבין, זה מפני שנשמת משה רבנו מאירה בו, ונותנת לו את היכולת ואת האפשרות להבין את הלימוד. ואז הוא אומר, והעניין, כי מלכות משה רבנו עליו השלום על ישראל, כן, היא רוחנית בסוד הנשמות. הוא אומר, הוא דוגמת הנשמה שבגוף. זאת אומרת, הנשמה של משה היא נשמה לנשמה שלנו. נשמה שלנו זה כמו גוף, והוא הנשמה שלהם, של כולם. וכן העניין, נשמת משה תתנוצץ בנשמת ישראל, כמו שאור הירח הוא אור השמש. מה פירוש אור השמש? מאיפה לירח יש אור? הירח הוא חשוך. אלא שהוא ראי, הוא מקבל את אור השמש. ככה גם אנחנו. כל האור שיש לנו, כל הידע, כל ההשגה שאנחנו משיגים, זה מכוח נשמתו של משה רבנו. אז הוא השמש, ואנחנו נקראים הירח. לכן אמרו, פני משה כפני חמה, פני יהושע כפני לבנה. זה אותו עניין. ולכן הוא אומר, קוראים אותו רבנו. לא רבנו, אתה הכרת אותו, אתה למדת אצלו. אומר, לא, רבנו, הכוונה שאני לומד ואני מבין מה שאני לומד, ולא, יש אחד מסכן, לומד ולא מבין כלום. למה אתה כן מבין? כי משה רבנו מאיר בנשמה שלך, והוא מלמד אותך. והוא מלמד אותך בלי שאתה תרגיש. הוא אומר, והוא נמשך, השפע והאור הזה נמשך, אינו כירח וכוכבים, כי ממש הירח מאיר מהשמש, לכן הכוכבים. אמנם על ידי אמצעים רבים. כדמיון האילן, שיונק לחות על ידי השורשים. העץ, ממה הוא גדל, ממה הוא חי? מהשורש. אם תחתוך את השורש, ימות, אחרי תוך יום יומיים. ככה זה גם אנחנו. כל הכוח שלנו זה משה רבנו. הוא אומר, הוא העיר בדור המדבר, דור המדבר שופע מן האור ההוא בבניהם, והבנים לבניהם אחריהם, דור אחר דור עד דורנו זה, הנמצאים בחיים עתה. אלה הם דברי רבי אברהם אזולאי, קראתי לכם אותם מילה במילה. איך? זה עוד משהו, זה מחלקה, זה ניצוץ של נשמת משה רבנו, רשב"י. תשאל אותי על רבי עקיבא. הרי היו כמה שחיו, יש גם, רבנו ארי כותב, על שלושה שהיו, חיו 120 שנה. הלל הזקן, רבנו חנן בן זכאי ורבי עקיבא. שלושתם הם נשמת משה רבנו. אבל שוב, הם היו נשמות כלליות. רבי שמעון בר יוחאי, הכוח שלו היה בתורת הסוד, שהוא גילה את ספר הזוהר ואת כל סודות התורה, וזה שוב מכוח נשמת משה רבנו עליו השלום. כן? אז הוא מביא פה עוד את רבנו יונתן אייפיץ ביערות דבש, שהוא אומר שמה, שהיה שמה דרשה ביום שבעה באדר, ועשו הספד לגדולי ישראל שנפטרו באותה שנה. הנה כאן גם ראיה, מה הפירוש? היו עושים, למשל, כל הרבנים שנפטרו בשנה האחרונה, היו עושים להם אזכרה בליל שבעה באדר. ואז היו מספרים בשבחם או בתורתם מה למדו או מה לימדו אותם גדולי ישראל שנפטרו באותה שנה. אז היו עושים להם כאילו יום אזכרה כללי. הנה, עוד פעם, נגד יום הקדיש הכללי שהמציאו.
אז יום אזכרה כללי לרבנים של כל אותה שנה עשו בליל שבעה באדר, והיו דורשים שם ברבים. והוא מביא שם בשם החתם סופר, שבקהילה קדושה מאטרסדורף, דרש לפני בני חברה קדישה בליל ראש חודש אדר ובשבעה באדר, ואז הספיד גם כן את הגדולים שנפטרו. כך כותב גם הרב מנחת יצחק, זה היה הרב בירושלים לפני 30 שנה ומעלה נפטר, רבי יצחק יעקב וייס, היה גאון גדול, פשוט מנחת יצחק בחלק ת', גם כן הוא מביא שם דרשה בשם החתם סופר שדרש ביום שבעה באדר. וכך ראינו גם הרבה מגדולי ישראל, רבי חיים פלאצ'י, יש לו ספר שלו למעלה ממאה ספרים. אחד הספרים שלו, שהרי הייתה פעם שריפה, נשרפו לו למעלה מ-50 כתבי יד, הכל נשמד. ואחד הספרים שניצל היה ספר שנקרא ארצות החיים. מה זה ארצות החיים? כל ההלכות ששייכות לארץ ישראל וגם מנהגים של ארץ ישראל. אז הוא הדפיס את הספר והוא כותב בהקדמה שהזכות של ארץ ישראל עמדה לו שהספר הזה לא נשרף. ואז הוא כתב שם על סדר הפרשיות את הדרשות שהגיע לשבעה באדר, הוא לא כתב על הפרשה, כתב על שבעה באדר. שלוש דרושים. אז זאת אומרת, היו תמיד לוקחים את יום שבעה באדר כיום מיוחד שהיו זה. ככה גם ראינו בארם צובה, הרבה גדולי ישראל שכתבו דרושים ליום שבעה באדר. באשכנז, כמו שאמרתי לכם, היו נוהגים לעשות יום תענית, כי זה כתוב בשולחן ערוך, זה לא קשור רק לאשכנזים או ספרדים, זה לכולם. שולחן ערוך כתוב, וזה עיקרו בספר מגילת תענית, שם אמר שיום שנפטר בו צדיק, עושים אותו יום תענית. מדוע? כמו שיום שנפטר אביו או אמו נוהגים לצום, למה? גם יתרע מזלי, המזל קצת היה לו טוב באותו יום, לכן נפטר אביו, וגם עילוי נשמתו, שהוא פחות יעסוק בענייני העולם הזה, או אכול ושתייה, ויעסוק יותר בלימוד תורה. אז יושב ויעסוק בתורה, היו נוהגים לעשות צום, ועד היום יש הרבה שעושים את זה בימים של הפטירה של... והוא הדין יום שנפטר בו רבו. לכן הגמרא בתענית אומרת, שאם אדם אמר על יום מסוים, הרי אני כיום שנפטר בו רבי, הוא קיבל עליו תענית. זה כמו נדר, עד כדי כך, כך נפסק בשולחן ערוך. אז לכן, היו נוהגים לעשות, אבל הרב של כולנו זה משה רבנו. ולכן ביום שבעה באדר היו נוהגים לעשות אז את התענית. ובעיקר... מי שנוהג לתענות שנים בזין באדר, שנה אחת הוא לא יכול לתענות. צריך לעשות התרה על אותה שנה? ודאי, צריך לעשות התרה. אף על פי שבדעתו בעזרת השם... אבל... לא, לא. אז ככה, על השאלה... בוא אני אנסח לך את השאלה קצת שונה. אם הוא השנה בגלל איזה מצב רפואי מסוים, הוא לא יכול לצום, אבל הוא לא רוצה לבטל את המנהג, אז הוא לא צריך לעשות התרה. הוא יכול לאכול, יהיה מותר לו לעשות, כיוון שהוא לא מתכוון לעקור את המנהג. אבל אם הוא רואה שהוא נחלש והוא לא יכול לעמוד בזה, אז הוא צריך כן לעשות התרה. זה בכל מנהג, זו ההלכה. פסוקה בצורה כזאת. עכשיו, גם נהגו ביום הזה, למה דווקא חברה קדישה? מה זה קשור? וגם היו מבקשים מחילה מהמתים. היו הולכים לבקש מהם מחילה, שאולי נהגו בהם לא נכון, בשעת התארה, בשעת הקבורה, או לא בקבר הראוי להם, כי יש לפי ההלכה, זה בעיה. צריך לקבור צדיק ליד צדיק, ולא בינוני אצל צדיק, ולא רשע אצל בינוני. ולא צדיק גמור ליד צדיק שאין לו גמור. כל זה הרמב"ן עליו השלום בספר תורת האדם כתב את כל הסדר הזה, ומרן הביא אותו בשולחן ערוך ויורה דעה. מי יכול לדעת את כל זה, הרם? תפילה. היום בימינו אתה לא יכול לדעת כלום. אז אם כן, הוא אומר, היו עושים חלקת שומרי שבת. אני לא יודע כמה זה שומרי שבת, שם ברכו. תשמחו מלכותך. שומרי שבת וקורא עונג. אכל דג מלוח בשבת, ואז יש לו חלקה טובה. כן. אז אם כן,
היו נוהגים לעשות כן, וללכת על הקברות ולבקש מהם מחילה. ובלילה, מוצאי התענית, עושים סעודה לכל אנשי חברה קדישה. ואז הוא מביא מעשה בספר שאלת שלמה, הביא את המעשה הזה. שפעם רצו לבטל את הסעודה, למה? היה יקר, היה קשה להשיג מאכלים, היה הכל ביוקר והיה מצב של מלחמה ולא יכלו לעשות. הלכו לשאול את הרב מבריסק, הרב דיסקין, שהיה פה בירושלים, הוא היה גאון מבריסק. שאלו אותו, הוא כתב ספר תשובות מהריל, מהריל דיסקין. שאלו אותו, אז הוא סיפר שגם כן היה מנהג לעשות סעודה בשבעה באדר, ופעם אחת היה שם, לא עלינו, רחמנה לצלן, מחלה, שהיה אסור לאכול בשר. הפרות קיבלו מחלה, כמו שהיה לפני כמה זמן. הפרה המשוגעת, פעם היה בהטלפיים, וכן אז זה הדרך, כל פעם איזה משהו. אז הוא אמר ששאלו אותו את הגאון, אם כיוון שבתקנה לעשות סעודה מבשר, עכשיו רוצים לעשות סעודה, מה יהיה, השולחנות יהיו ערוכים, אז הוא אמר, יכריזו, ישימו בשר, ויכריזו, מי שמפחד וחושש על נפשו מלאכול בשר, אז לא יאכל בשר, ממנה יפרשו מלאכול. למה? זה היה כמו נדר. זה כיוון שזה כמו נדר, זה כל כך היה חמור, לכן כתב שצריך לעשות. היה בירושלים לפני 150 שנה, הגאון רבי יוסף שוורץ, אבל הוא לא קרא לעצמו יוסף, אלא יהוסף, כמו עדות ביהוסף סמו. זה היה ידוע. הוא היה גם לבוש כמו ספרדים. יש תמונה שלו כאן. אבי יוסף שוורץ כתב כמה וכמה ספרים. הוא היה גאון מפורסם. יש לו ספר שנקרא הדרת קודש. הוא כתב שם שמנהג ישראל תורה בכמה מקומות, שכל שנה ביום שבעה באדר, היו מתענים אנשי החברה קדישה, והיו באים לבית החיים להתפלל שם. מה פירוש? לא להתפלל תפילת מנחה או ערבית, אלא הכוונה לבקש רחמים ולבקש סליחה מהנפטרים. ובערב היו עושים סעודה גדולה ומחזקים זה את זה. אומר, ויש כאלה שלא יאכלו כל יום, כל היום, אז צמו חצי יום, גם טוב. אומר, ואז שמה לא נהגו בכבוד הראוי. והיו קוראים שם את הפיוט, ואומר את הפיוט, יגדל אלוהים חי וישתבח, ועד איפה? עד מתים יחיה אל ברוב חסדו, ברוך עד עד שם תהילתו. ככה היו עושים, ואומר שגם נהגו העדה הספרדית בירושלים, גם כן היה להם את המנהג הזה. אצל האשכנזים זה היה קצת יותר עם פרסומת ועם רעש קצת, צלצולים. אבל גם הספרדים נהגו במנהג הזה, והוא הביא גם שלמה עושים למשה רבנו ביום הזה, יום של חברה קדישה, מה זה שייך? אלא יש כמה טעמים. הטעם העיקרי, כיוון שלא נדע יום קבורתו, והפסוק אומר, ולא ידע איש את קבורתו עד היום הזה. ויש הרבה מתים שאנחנו לא יודעים את קבורתם, או שחס ושלום לך תדע, אם לא התחלפו מת עם איזה נפטר אחר, זה קורה. קרה השבוע שעבר באיזה מקום, לא אזכיר שם יישוב, שיחליפו מתים. וברגע האחרון, נודע, הכינו לוויה כבר ובאו לקבור אותם, ובסוף זיהו וגילו שזה לא היה זה. אז היה, אנשים התפזרו ורק למחרת, עד שהביאו את הנפטר שהיה צריך להביא. אז קורה, לך תדע מה מתרחש. אז לכן אנחנו מבקשים מהם מחילה על צד שאולי חלילה וחס פגעו בהם או לא נהגו בהם כבוד כמו שצריך או שהתחלפו. וזה לא ידע איש קבורתו, ויש מתים שאנחנו לא יודעים קבורתם. עד היום לצערנו יש מתים שנהרגו בסיני במלחמת יום כיפור. אני יודע שיש איזה 18 חללים שעדיין לא באו לקבר ישראל, שקשה למצוא אותם. או שלא ניתן להגיע עליהם. אז יש כל מיני. אז לכן עשו ביום הזה יום שיהיה לעילוי נשמתם, עושים להם יום של זה. אבל הטעם העיקרי לא זה. הטעם העיקרי
עכשיו המשנה במסכת סוטה אומרת, מי לנו גדול מיוסף שלא יתעסק בו אלא משה, שנאמר ויקח משה את עצמות יוסף עמו. אבל הגמרא, המשנה ממשיכה ואומרת, למה זכה יוסף שמשה יתעסק בו? בגלל שהוא התעסק עם יעקב אבינו. יעקב אבינו לפני פטירתו, פרשת ויחי, הוא קורא ליוסף, ורש"י אומר שבו תלוי הדבר, הוא היה מלך במצרים, סימנה יד אחד תחת ירחי, ואומר לו, ועשתה עמדי חסד באמת, ענה תקברני במצרים, שלוש טעמים יש שם. הוא רוצה להיות עם אבותיו, וגם שלא יהיה הפרה קינים, וגם שלא יעשו אותו עבודה זרה. ילכו לקבר שלו וכל היום שמה, ישפכו ערק, ואני יודע מה יעשו, ישימו פרחים ויעשו כל מיני חנגות ועל האש. אז יעקב אבינו חשש מזה, רצה שיעלו אותו למערת המכפלה. אז יוסף טיפל בו, ויוסף עלה, עזב את הממלכה, עזב את הכל, והלך עד שהוא איים על פרעה גם, פרעה לא רצה לתת לו, כי פרעה לא יודע להסתדר בלי יוסף הצדיק. אז יוסף אמר לו, תראה, אני נשבעתי לאבא שלי, אמר לו, תעשה אתרה. אמר, אם אני עושה אתרה לאבא שלי, אני עושה גם אתרה עליך. שאני נשבעתי לך שלא אגלה, שאני יודע יותר ממך, ואז אתה תהיה בבעיה, הקואליציה שלך תתפורר. אז פרעה שתק, נתן לו לנסוע, ויוסף התעסק עם אביו. הלך, תראה במדרש מה כתוב, איזה לוויה נפלאה עשה לו, איזה כבוד, כמה פרשים, כמה חיילים, כמה זה ועוד ועוד ועוד. קיצור, אז כך היה. ואחרי זה הגיע יוסף, קבר את יעקב. בא, מי טיפל ביוסף? משה רבנו. אחר כך תראה איך שזה אחד מידה כנגד מידה. בסוף שמשה רבנו נפטר, מי טיפל בו? הקדוש ברוך הוא בעצמו. כך אומרת הגמרא, ושם הגמרא שואלת, ששאל גוי אחד את רבי מאיר, מה טבל הקדוש ברוך הוא כשהוא קבר את משה? אז אמר לו שטבל באש. משה רבנו לא היה לו גוף בכלל. הרי כל הגוף שלו נאכל, הוא הפך להיות כמו מלאך, הוא עלה למרום. וישב שם עם הקדוש ברוך הוא, אז 40 יום ו-40 לילה, לחם לא אכל ומים לא שתה, ואפילו לישון לא ישן. אז אם כן, הוא הפך להיות גופו מלאך, לפידי אש. ואז כשהגיע המקום, אז מה זה המקום קבורת משה שלא יודעים? הלא אין לו קבר, אלא המקום ששם הוא סיים את תפקידו בעולם ועלה למעלה, זה נקרא מקום קבורתו של משה. זה הנקודה הזאת. כך כותב, מעניין, שניים כתבו את זה, בלי שראו אחד את השני. באותו דור, אברבנאל כתב אותו פירוש, על ולא ידע איש את קבורתו, וגם הרמק, רבנו משה קורדבירו, כתבו אותו פירוש, שמשה רבנו פשוט הפך להיות רוחני, וכל האפרוריות והגשמיות שבגוף התבטלו, והפך להיות רוחני, שמה, ולכן הפסוק אומר, ולא ידע איש קבורתו. והגמרא אומרת שאפילו משה לא יודע היכן הוא קבור. מה פירוש? אלא זה הפשט, שאין לו קבר בכלל. היה מעשה עם רבי צדוק הכהן מלובלין. שמעת עליו, היה גאון גדול, צדיק גדול וגאון גדול. אז יום אחד המלך של פולניה מת. מת. בקרוב אצל רדורן. אז מת, אז צריכים לצאת להלוויה. אז הלכו המלך, ובאו המלכים של הונגריה ורומניה וכל הג'מאעה שם מסביב אירופה המזרחית והמערבית. אז הלכו, הייתה לוויה ממלכתית. ובתוך השורה הראשונה היה גם הרב רבי צדוק כהן מלובלין, והיה איש מאוד חכם, והם נהנו ממנו, הוא היה גם בקיא בשפה של המדינה, והיה מדבר איתם בדרך בכל מיני דברי חוכמה, אז היו נהנים ממנו. אז הלכו, הגיעו עם המלך, כשהגיעו ליד לבית הקברות, איפה שצריך לקבור, אבל לפני זה היה בית קברות יהודי. אז רבי צדוק הכהן מלובלין, הוא כהן, איך הוא יעבור משם? אי אפשר לעבור. אז הוא ביקש מהם סליחה, מהמלכים שנמצאים לידו, אמר, אני כהן, ואסור לי לפי הדת היהודית, אסור לי לפי התורה
ללכת זה, אני אעקוף ואני אפגש כשנצא מה... אמרו לו בסדר. אז הוא הלך ויצא. הרי זה גמרו, להבדיל היה בית קברות של נוצרים. והוא כן הלך, הוא כן הולך. אז הוא המשיך ללכת. אז המלך שואל אותו, סליחה, הרב אומר שהוא כהן ואסור לו להתאמן למתים. למה לאלה אתה נטמע? מה הוא יגיד לו שהם חמורים? מה הוא יגיד לו שהם פגרים, מתים? אז הוא אמר לו, תשמע, בוא אני אגיד לך, כל עדה הולכת לפי המנהיג שלה. אנחנו, המנהיג שלנו היה משה רבנו. קבר לא היה לו. ברגע שקבר לא היה לו, אין לו קבר, אז לכן הכהנים אסור להם להתאמות למתים. אנחנו לא נטמעים למתים. אבל הם, אבל קבר היה, אבל אנחנו לא יודעים איפה הקבר. אבל הוא מת, כתוב בפסוק, וימות שם משה עבד השם, ויקבור אותו בגיא, ולא ידע איש את קבורתו עד היום הזה. אבל הם אומרים שהאלוהים שלהם, המשוגע הוא, הם אומרים שהוא עלה למרום, אין לו קבר. אז כיוון שאין לו קבר, אז זה לא מטמא הקברים שלהם. אחרי אני יכול ללכת לבית הקברות, לטייל שם כמה שאני רוצה, וזה לא מפריע לי בכלל. אמר לו המלך, שמע, זה פירוש, לא שמעתי מהחיים, כזה פירוש נפלא. אז זה, והזמין אותו אצלו לארמון שיבוא מדי פעם, כדי לשמח אותם וללמד אותם. לא שומע מה הוא אומר. גמרא מפורשת, מסכת מגילה, לא למדת? עשית כמה פעמים סיום של מסכת מגילה. כנראה התחלף לך מסכת ביצה במסכת מגילה. אכלת הרבה ביצים. כן. הגמרא אומרת שהמן הרשע עשה את הפיל פור, הוא הגורל, ויצא לו בשבעה באדר, והוא לא ידע שבשבעה באדר מת, אבל בשבעה באדר נולד. זאת אומרת, לא שמשה רבנו חלילה וחס עזב אותנו, אלא הוא נמצא איתנו, כמו שלמדנו עכשיו, שכל התורה שאדם לומד, זה הכל מהתורה של משה רבנו, שהוא מאיר בנו, והוא נותן לנו את היכולת, ואת ההבנה ואת הכוחות להבין את התורה הקדושה כמה שהיא יש לה מעלה והיא נקראת על שמו. זכרו תורת משה עבדי. הלא הגמרא אומרת שביום מתן תורה משה רבנו עלה למרום, נכון? והביא את התורה לישראל. אחרי שהוא הביא את התורה לישראל אז פתאום בא השטן, הוא רשע מרושע. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, תורה, היכן היא? אומר לו הקדוש ברוך הוא, נתתי אותה למשה. אז האמת, תוספות שם שואלים, מה זה תורה, היכן היא? לא הוא יודע, הוא בעצמו. הרי יותר מזה, שהוא עלה למרום, מלאכים התחלו לריב איתו. עד שהקדוש ברוך הוא אמר לו, אחוז בכיסא כבודי, ואשב להם תשובה. אז הוא אמר להם, אתם, מה כתוב בתורה, אנוכי השם אלוהיך, הוציאך ממצרים. למצרים יראתם, לפרעה השתעבדתם, שום מה כתיב בה, קבל את אביך ואת אמך, אביהם יש לכם, שום מה כתיב בה, זכור את יום השבת לקדשו, מה אתם הולכים לעבודה וכו', יצר הרע יש לכם, לא תרצח, לא תנאף. אז הודו לו ונתנו לו מתנות. שנאמר, עלית למרום, שבית השבי, לקחת, מתנות באדם. וגם השטן בעצמו נתן לו מתנה. איזה מתנה הוא נתן לו? גילה לו את הקטורת. לעשות קטורת, הוא לא יכול לפעול. פתאום השטן בא ואומר, איפה התורה? מה זה? אז תוספות אומרים, הוא שכן, שר השכחה. הוא לא זוכר כלום. מה היה אתמול? הוא לא יודע. אז לכן הוא שאל. עכשיו אמר לו, איפה היא? אמר לו, הוא הולך אצל בן עמרם. אז השטן, מה נעשה? שכל הרבה אין לו, הלך למשה רבנו.
אומר לו, תורה שנתן לך הקדוש ברוך הוא, איפה היא? מה הוא עונה לו? וכי מי אני שנתן לי הקדוש ברוך הוא תורה? אז הוא חוזר, הוא השטן, הוא מסכסכן, חוזר לקדוש ברוך הוא, אומר, אני הולך למשה, והוא אומר שבכלל לא נתת לו את התורה. אז הקדוש ברוך הוא שואל את משה, משה, בדי אתה? אתה בודד דברים? אז אמר לו, מי אני? נתת לי את התורה. אמר לו, הנה מעטת את עצמך עליה, תיקרא על שמך. לכן הנביא מלאכי צועק ואומר בסוף הנבואה, זכרו תורת משה עבדי, אשר ציוויתי אותו בחורב, חוקים ומשפטים. אז מכאן אמרנו שהתורה נקראה על שמו, שמו של משה רבנו עליו השלום. אז תראה מה זה המעלה של משה רבנו, יותר מכולם, כיוון שהוא זכה גם להוציא אותנו ממצרים, גם להביא אותנו להר סיני, וגם ללמד אותנו תורה. אז זה המעלה של משה רבנו, אין כמוה בעולם. לכן הזכות שלו גדולה מאוד מאוד, וזה מה שהגמרא אומרת, ברוך הבא הרב. הגמרא אומרת שאם... לכם, לכם תהיו. הגמרא אומרת שאם היה יודוע קברו של משה והיו הולכים לשם ומתפללים, מיד היה עומד ומביא את הגאולה. חבוד. שלום רב על משכבו, מה יופיו ומה טובו, עובר אמת בלבבו. אדוננו בר יוחאי, לאמרתם כל לחי. בוא, תשיב אותו כאן. כך. כך. תעשות עם רעשן. לחי, לא לחי. כן, אז נר, אתה רוצה להדליק נר? נר לכבוד משה רבנו עליו השלום. 200. 200 שקלים. נר לכבוד משה רבנו. זה 10 פעמים, מחצית השקל. 300. זה לכבודו. הוא לי, הוא נתת לי, לא? כן, שקריאו. שיקראו? מה יקראו? נר לכבוד משה רבנו עליו השלום. 300 אמרנו? כן? יש מי שיוסיף? 360 גמטריה ש"ס, יפה לך. אתה התחלת זה, לעשות תעמולה. 360. 360 פעם ראשונה. הוננו יא הוננו בזכות משה רבנו. הוננו יא הוננו בזכות משה רבנו. משה ראה מהמנה שרתה עליו שכינה 120 שנה אשר חי בארצנו. הוננו ושם מצרים לשמה, עשה בהם נקמה, בעוז ויד רמה, משם הוא הוציאנו. הוננו יא הוננו, בזכות משה רבנו. ולשמיים עלה, נצח מלאכי מעלה, הנחיל לעם סגולה, את תורת אלוהינו. הוננו יא הוננו. הוא הוננו יא הוננו בזכות משה רבנו.
נו, איפה הגענו? 360. פעם ראשונה. תראה איזה יופי, איזה קורס, ותראה איזה פרחים מכסף, תסתכל. עם אבנים יקרות של החשברוש והג'מבטו. שמעת? אפילו אבו מאזן אין לו כזה, לא יחלום על זה. עם צלחת. נו, איפה היינו? 300? 400. 400 פעם ראשונה. 400 פעם שנייה. 450. סיני, סיני, לא נקרא. ארי שבחבורה ממנו תצא תורה. אני ראינו על יוחאי, ואמרתם כל לחי, רבי שמעון אדוני. ואמרתם כל לחי, רבי שמעון אדוני. אוי, מה אמרת? מגן לנו שמאירת עינינו. משה מידפיס את הקונטרס הזה, משה, מידפיס את זה. חסר פה הרבה דברים, אני מחפש ואני לא מוצא. בן ישחי, שקרן, בן ישחי. כן. כן, יזדי, כן, מתאים לך. חסר פה הרבה דברים. יש שם הקטע, מילנו גדול ממשה, וכו' וכו' וכו'. איפה זה? חלק ב', כן. חלק ת', לא חלק ב'. כן. נו, אז איפה הגענו? 400? 450? פעם ראשונה. 540. ראית? בלמקלובה אומרים. 540. איפה איזה קטע של רבי יוסף חיים? כולו, מי לנו גדול ממשה? מי לנו גדול ממשה כל הזמן? לא יודע איפה זה, לא שמו אותו. בהקדמה של סבתא שלך. הקדמה. כן. כן. נו, אז איפה הגענו? 540 פעם ראשונה. יאללה רבותיי, קדימה, 600. המשיח בדרך, 600, בקריית גת הוא הגיע אומרים. רבותיי, זריז, יש עוד שיעור. 600 פעם ראשונה, 600 פעם שנייה. בואי נע, 7 פעמים עברתי על זה ואין את התפילה הזאת. בעמוד ג', ג'. כן, ג', סבתא שלך ג'. פה אולי ירמזר המתכוון? כן, כן, בדיוק. אז אצלך יש, אצלי אין. יופי. מי לנו גדול ממשה? עליו השלום, אשר שלחור אדוני לעשות אותות ומופתים ביד חזקה לעיני כל ישראל. מי לנו גדול ממשה רבנו, עליו השלום, אשר עלה למרום, ונלחם במלאכים, וקיבל תורה מאת אדוני, אשר היא חיינו ואורך ימינו, נותנת חיים לעושיה, בעולם הזה, בעולם הבא. מי לנו גדול ממשה רבנו עליו השלום רואה נאמן אשר מסר עצמו למיתה בעבור ישראל בזכותו. ובזכותו היה לישראל שארית ובאנו אנחנו לעולם. מי לנו גדול ממשה רבנו עליו השלום זכות ראיה מהמנה אשר תמיד הוא מליץ טוב בעד ישראל ומבקש רחמים עליהם והוא עתיד להיות גואל האחרון לגואל אותנו. אמן. מי לנו גדול ממשה רבנו עליו השלום, הענב מכל האדם, אדון הנביאים, אשר בחייו, שבחיו עצמו מספר. מי לנו גדול ממשה רבנו עליו השלום, אבא תורה, אבא חוכמה, אבא נבואות, אשר זכה וזיכה את הרבים, צדקת אדוני עשה ומשפטיו עם ישראל. מי לנו גדול ממשה רבנו עליו השלום, הוא המלך אשר מלך על כל ישראל, הוא אשר הוריד את התורה מלמעלה למטה.
הוא אשר הוריד את השכינה מלמעלה למטה. הוא אשר בשביל לא ירד מן לישראל. הוא אשר גדר פרצותיהם של ישראל. הוא אשר הזיח עוונותיהם של ישראל. הוא אשר העביר פורענות מלבוא בעולם. הוא חיבר את ישראל אביהם שבשמיים. הוא אשר נעשה לישראל כסוכה. הוא אשר עשה את ישראל מקווים לאביהם שבשמיים. מילן גדול ממשה רבנו עליו שלום, אשר ניצוצותיו מתגלגלים בכל דור ודור בעבור תיקון ישראל. רוח אפנו משיח אדוני בצילו נחיה בגויים, הנה צדקתו איתו פעולתו לפניו. הנה ככן יום זה הוא יום שבעה באדר, יום קדוש ונורא, שבו נולד ובו נפטר מאור העולם, המאור הגדול, אדון הנביאים אשר לא קם כמוהו, והוא יתפלל עלינו השמיים. אז כמה סגרנו? 600 פעם ראשונה, זהו. 600 פעם שנייה, 600 זכה. בכבוד, בוא תדליק. מי שברך אבותינו הקדושים אברהם יצחק ויעקב, נו בזריזות, אני צריך רק את השיעור. משה ואהרון דוד שלמה יברך וישמעו את השם הטוב. דוד בן... דוד בן אורה, התקיים בו ליהודים, מה הייתה אורה ושמחה, וששון ניכר, כל אשר יפנה ישכיל, כל אשר יעשה יצליח, קיים בו המקרא שכתוב, יברך אדוני וישמרך, יאיר אדוני פניו אליך וחונקה, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום, שלא תשרוף את היד שלך ותדליק את הנר. אני מדליק זה, לא נשמע את זה. לכבוד משה רבנו עליו השלום, זכותו תעמוד לנו לכל ישראל. ברך אדוני וישמרך. כך תן לו סכול המצוות, והרב והאריך השם ממכם בטוב, שנותיכם בנעימים. דומני אני רוצה עוד אחד, זה שלך, אתה הבאת. חבוד. הרב, יש עניין להדליק נר בערב יום רביעי? לא, אל תדליק פה, הדליקו, תדליק חשמל. טוב. חברת החשמל תרוויח עוד איזה שתי אגורות. אין להם כסף. רק אמרות.